נועם, שמענו את השר ארדן, הפיגוע הזה היה יכול להצית את המזרח התיכון כולו. חד משמעית, וזה מסוג האירועים שאנחנו באמת אומרים תודה לאל על השיתוף הפעולה בין השבק לבין המשטרה, ובכלל על היכולת לסכל את הניסיון של חוליות טרור מהסוג הזה. צריך לומר, שלושה עצורים באירוע הזה, שני בגירים וקטין אחד, שהתכנון שלהם הוא פשוט להעתיק את הפיגוע האחרון שראינו בהר הבית, אותו פיגוע שאנחנו רואים ככה עכשיו באילוסטרציה שלו פה בתמונות, של חוליה שנכנסת באמתלה של להתפלל כמה ימים קודם לכן, מסתירה תיק עם הנשק ועם סייענים, וזאת בדיוק הייתה המטרה שלהם, להתעורר ביום שישי בבוקר ולבצע פיגוע ירי רצחני, במטרה שוב להצית את הסיפור הזה של המזרח התיכון, כי הרי את יודעת שכל מה שקורה פה באזור הבית זה תמיד באשמת היהודים, והשבק מצליח לסכל את האירוע הזה, וזה גם בא דנה על רקע אווירה שלאט לאט אנחנו רואים הולכת ומתחממת, בעיקר ברחוב הפלסטיני, עם האמירות על הכרזת שגרירות ארצות הברית בירושלים בחודש מאי הקרוב, ההקדמה והחגיגה שמסתובבת סביב הסיפור הזה, ובמערכת הביטחון עמלים רבות, בעיקר בתחום המודיעין והסייבר, לנסות ולראות מאיפה הסיפור הזה יבעבע, בתקווה שבאמת יהיה כאן תקופה, תעבור כאן תקופה שקטה. אני מזכיר, עוד מעט אנחנו נכנסים לתקופת החגים באופן אוטומטי. כן. החשש לפיגועים עולה, אנחנו לקראת אתגר ביטחוני מאוד מאוד. כן, בוא נשאר. אני רוצה להגיד משפט ברשותך. כן. צריך לשים לב לעניין הבערת המזרח התיכון כתוצאה מזה. הניה וזהב הגלעון מדברים באותה שפה.